שנחכה שהוא יזרוק. אפשר, כן. אני השם, הגיל, איפה נולדת, איפה אתה גר עכשיו, מה העיסוק שלך. במקרה שלך לא היה לך תפקיד רשמי באגודה, נכון? לא. אז גיל, שם, גיל, מקום לידה, מקום מגורים עכשווי ועיסוק. שמי דוד, נולדתי בחיפה. אני בן 58, ואני גרתי רוב חיי, חצי מחיי בארץ, ועכשיו אני גר בטורונטו שבקנדה. אני עיסוקי ומהנדס. אם תוכל לספר לנו על תקופת החיים הראשונה שלך, שגילית את עצמך, שגילית שאתה גיי, עד הזמן שהחלטת לצאת מהארון בשנות חיי הראשונות הייתי ילד, אבל הייתי ילד שונה, ידעתי מיד שאני שונה כבר בגיל 6. הרגשתי שיש לי איזושהי משיכה לחברת בנים ולא לבנות. הצטרפתי לתנועת בני עקיבא בתור ילד, ושם שוב נהניתי מחברת הבנים. הבנות היו מין דבר נוסף שהיה הכרחי, אבל אני אהבתי את חברת הבנים. וידעתי שאני נמשך גם למדריכים שלנו בבני עקיבא. וזה יצר כמובן קונפליקט פנימי, אבל ידעתי כבר אז שאסור לי לדבר על זה. שמרתי את זה בסוד, ולא דיברתי לא עם ההורים, לא עם חברים, והמשכתי בשלי לבדי במחשבה. ואחר כך הלכתי, בית ספר תיכון שלי היה ישיבה תיכונית של בני עקיבא, שם בקריות, בקריית שמואל. ושם גם כן הייתי מוקף במאות בנים, רבנים, רמים הם רבנים מלמדים, והרגשתי די בנוח שם עם כל הבנים סביבי. אבל שוב שמרתי על שתיקה, לא סיפרתי לאף אחד מה אני מרגיש. וככה המשכתי בצורה מחתרתית כזאת, רק מבחינת, זה היה רק מחשבות, לא היה לי שום ניסיון. פה ושם היו איזה נגיעות או חיבוקים, אבל זה היה מקובל ממילא בין הבנים בישיבה. ישיבה של כיפות סרוגות? כן, ישיבת בני עקיבא, ישיבה של כיפות סרוגות, דתיים ציוניים. והיו לנו מורים טובים, היו לנו אחר הצהריים, לימודי התיכון היו עם מורים איכותיים מבתי ספר טובים בחיפה. ובבוקר למדנו תלמוד, משנה ותורה, תפילות. היה לא רע, נהניתי אפילו. ואז התקבלתי לעתודה. התחלתי ללמוד בטכניון וגרתי אצל ההורים, אז גם היה מין אווירת ביתית כזו, עדיין סודית. אבל כשהייתי בן 20, כבר היה שנה שנייה בטכניון, פגשתי גבר ונוצר קשר אינטימי איתו. אבל פחדתי מאוד, הרגשתי שעשיתי מעשה רע. הוא ניסה ליצור איתי שוב קשר, אבל אני הסתתרתי ולא רציתי להיענות לחיזורים שלו. ממש פחדתי וגם הרגשתי שאני חוטא, שאני עושה דבר רע. וככה זה נמשך עד סיום הטכניון, ואז התחלתי את השירות הצבאי במסגרת העתודה. הלכתי לקורס קצינים ישר, ושוב, במשך הקורסים לא היה זמן לשום אינטימיות, אבל אז הציבו אותי כמהנדס באזור תל אביב. ואז הגעתי לעיר הגדולה. תל אביב מציעה הרבה הזדמנויות, בוא נעצור פה, נחזור לתל אביב. הנקודה הזאת, אני רוצה עוד קצת להישאר אחורה. בחברה שגדלת, בחברה דתית ציונית, בכלל דובר בנושא של הומואים וזה, ידעת שזה קיים? בחברה שבה גדלתי, חברה של הדתית הציונית, פשוט הנושא לא עלה.
אם דיברו על הומוסקסואל, אז בדרך כלל היה מדובר באדם או שמפתה ילדים, או שהוא בבית סוהר ואין לו ברירה, אז הוא שוכב עם גברים. אבל זה לא היה נושא שעלה ביומיום כמובן. זו הייתה מין מילה או נושא שלא דיברו עליו. אני לא יודע אם היה איזשהו תסביך או איזושהי מגבלה מיוחדת, פשוט זה לא עלה. אנחנו מדברים על שנות ה-60? 60, הייתי בגיל העשרה זה 60. שנות ה-60. הכרת אנשים מרחוק? שמעת על איזה שהן דמויות הומוסקסואליות בחיפה או בכלל בארץ? בחיפה, בקשר לדמויות אחרות שהיו בחיפה, היו שמועות על אנשים, היה אפילו על איזה קרוב משפחה שלי, אבל בדרך כלל דובר בהם בצורה שלילית. הקונוטציה הייתה שלילית, שהם מוזרים, שהם סוטים. היו איזה שני אנשים ששמעתי עליהם בחיפה. וזה לא שינה לך מבחינת ההרגשה שלך, זה שידעת שיש עוד אנשים? או שזה השפיע עליך באיזושהי מידה, שאתה יודע שאתה לא לגמרי לבד? העובדה שידעתי שיש עוד אנשים לא עזרה לי, משום שהם היו אנשים אקזוטיים או אקסצנטרים. ואני ראיתי את עצמי כמיינסטרים, ולא הרגשתי שום שייכות או דמיון לאנשים ההם. אז זה לא עזר לדעת הידיעה שיש עוד אנשים כמוני, או בעצם לא ראיתי אותם כאנשים כמוני. אני עם הרגשות שלי כלפי גברים, והם המוזרים האלה, האקסצנטרים. אוקיי, אז נחזור. הגעת לתל אביב באיזה שנה? בשנת 74 הגעתי לתל אביב. ואז התחלתי לשרת בבסיס בתוך העיר, והחשיפה הראשונה שלי להומוסקסואלים הייתה דווקא דרך מודעה בעיתון. ראיתי בעיתון מעריב או ידיעות, באחד העיתונים הגדולים, גבר מחפש ידיד. זה היה הקוד שבו דיברו אז, וזה היה במדור היכרויות. רוב ההיכרויות היו גבר מחפש אישה, אני חושב שהיו מדורים, גבר שמחפש אישה, אישה שמחפשת גבר, ואחר כך היה ידידות, גבר מחפש ידיד, ותמיד היו שם 2-3 מודעות בלבד, וזה משך את תשומת ליבי, איכשהו קלטתי שזה, במה מדובר, שזה מדובר בגבר שמחפש גבר לעניינים אינטימיים. ועניתי למודעה, ולשמחתי הכרתי בחור נחמד ברמת גן. ויצאנו איזו תקופה, אני הסתובבתי עם הכיפה והוא פחד להיראות עם מישהו עם כיפה. אז הוא היה במין ארון אחר כזה, הוא היה איש קולנוע, הוא לא אמור להתרועע עם דתיים. אז אני פחדתי שיראו אותי עם הומו, והוא פחד שיראו אותו עם דתי. אז הסתובבנו ככה כמה חודשים, ואז הוא מצא מישהו אחר, וזרק אותי, וליבי נשבר, ולא היה לי שום מושג איפה אני יכול למצוא מישהו אחר במקומו. ואז פגשתי עוד מישהו דרך מודעה, והוא שאל אותי, אתה הולך לגן? אמרתי, לאיזה גן? גן ילדים? על מה אתה מדבר? גן העצמאות. ברגע שנודע לי על גן העצמאות, אז הייתי נכנס לשם, מוריד את הכיפה, מסיר את הדרגות, הייתי כבר קצין, ומסתובב והכרתי אנשים, ואז שמעתי על האגודה. ופעם אפילו הגעתי למפגש של האגודה, אני חושב שזה היה באחד מבית הסופר או באחד המבנים הציבוריים שבתל אביב. ואז נשארו שם אחרי הפגישה כמה אנשים, ביניהם אשר מעיין, שהיה אמריקאי שעלה ארצה וחי בארץ כמה שנים טובות. והוא ממש אסף אותי אל תוך הנושא הזה של גיי ליבריישן. הוא נתן לי ספרים באנגלית, ספר אחרי ספר, תקרא את זה. באחד הספרים היה מתואר הסיפור של סטונוול, המרד הראשון נגד המשטרה, ומאוד הרשים אותי, ופיתחתי מודעות של זכויות ושחרור, שמגיע גם לנו לחיות. ובמקביל, שידחו לי כל הזמן בנות. זה היה הנוהג אצל דתיים של כיפה סרוגה. מדי פעם היו מעבירים לי מספר טלפון, תטלפן על זאת, והייתי יוצא איתן
שבוע, חודש, חודשיים אפילו, ואז הייתי מסיים את הקשר. במיוחד כשהיה לי עוד, באותו זמן בעצם עוד אז היו לי את הקשרים עם הבחור הראשון הזה, זה גם קרה במקביל. ואז ההורים שלי שאלו אותי, למה אתה מסיים את הקשרים? בצורה כל כך סדרתית כזאת. ואז נכנסתי ללחץ והתחלתי לחשוב, הנה ההורים שלי ידידים טובים שלי, ויש איזושהי נקודה או חלק גדול מאוד בחיים שלי שלא יודעים עליו. אז החלטתי לצאת מהארון. דיברתי עם אבא שלי קודם כל. אמרתי לו, כדי להמתיק את הגלולה, אמרתי לו, אני נמשך לגברים יותר מאשר לנשים. ואז הוא לא ידע הרבה על הנושא, הוא ידע רק מה שאמרתי קודם, שיש גברים שמנסים להתחיל עם גברים בבית כלא, או שנמשכים לילדים. הוא אמר, אנחנו נטפל בזה, ניקח אותך לאיזה רופא או מישהו ונטפל בזה. הוא דאג יותר להרגשה שלי מאשר לאכזבה או השוק שלו. ואחרי כמה זמן הוא סיפר גם לאמא שלי, והחלטנו שאני אלך לראות פסיכולוג. אז ניסיתי פסיכולוג אחד או פסיכולוג שני, והם נראו לי ממש בורים בנושא. הם שאלו אותי כל מיני שאלות לא רלוונטיות, האם אתה גבר או האישה, והרגשתי שאין שום שפה משותפת. אבל דבר אחד שכן קרה אצל כולם הוא שברגע שהם שמעו שאני חייל, שאני בצה"ל, אמרו לי שהם לא יכולים להמשיך בטיפול, שאני חייב לפנות לטיפול בתוך צה"ל. חזרתי להורים ואמרתי, אני מסכן את הקריירה, חתמתי קבע בגלל העתודה, אני לא הולך לספר על זה בצבא. אבל עברו כמה חודשים ודיברתי עם ההורים והם החליטו, ואני החלטתי יחד איתם, שכן אספר בצבא, כי החיים האישיים שלי הם מעל הקריירה אפילו. אז יום אחד טלפנתי לקב"ן הראשי של צה"ל, לא פחות, והוא הזמין אותי אליו, והוא הפנה אותי גם לאיזה קב"ן בחיל האוויר, משום ששירתי בחיל האוויר. והקב"ן הזה הפתיע אותי מאוד לטובה, הוא היה איזה רב סרן או סרן, ואמר לי שאין לך שום בעיה, אתה תמצא לך בן זוג, אנחנו מדברים על שנת 75 בערך. אמרתי, אבל אני לא רוצה להיות בשולי החברה, אני רוצה להיות במיינסטרים, אני רוצה להתחתן, להוליד ילדים כמו כל החברים שלי. והוא אמר, תראה, יש אפשרות לעבור מין טיפול המרה כזה בעזרת פסיכואנליזה, אבל זה לא מכוסה על ידי צה"ל, זה יעלה המון כסף וזה ייקח שנים ואתה תצטרך מאוד אינטנסיבי. חזרתי עם זה לאבא שלי, ואבא שלי אמר, נמכור את הדירה. נשלם עבור הפסיכולוג, פסיכואנליזה. אז חשבתי על זה קצת, ואחר כך אמרתי, אנחנו לא נמכור שום דירה, ואני מה שאני, ואני אשאר מה שאני. אני אחיה עם זה. אמרתי שאני לא פוסל את האפשרות שאני אתחתן עם אישה, אבל אני לא רוצה להשתנות. ואז באמת נשארתי כמו שאני, אבל תוך חודש בערך הגיעה הודעה מביטחון שדה, והם אמרו שאני צריך לבוא לראיון. אמרו שאין שום בעיה כרגע, אבל אני פוטנציאל של סחיטה. אז אני התפקחתי איתה ואמרתי, סחיטה זאת אומרת שמישהו לוחץ עליי להוציא מידע באיום שיספרו עליי שאני הומו. אבל אין עליי איום כזה, משום שאתם יודעים, אתם הצבא יודעים, וגם אתם ההורים שלי יודעים, אז במה יאיים עליי הסוחט הזה? הם אמרו לו, זה הכלל, הם התחילו לצטט לי כל מיני כללים מתוך ספרים. וזהו, ואמרו לי, אם תהיה איזו בעיה, תחזור אלינו, תפנה אלינו. ואז הרגשתי חופשי מאושר, כי במשך, נותרו לי אז 1.5 שנה של שירות קבע. יכולתי להגיע למסיבות של גייז, הייתי מגיע לגן העצמאות בלי שום חשש, כי הצבא יודע, ההורים יודעים, אין לי שום חשש. וככה באמת סיימתי את שירות החובה שלי 3 שנים, במקצוע שלי, בעתודה, מהנדס. ואז הגיע הזמן להיכנס לשירות קבע. בואו נעצור את
אתה מספר שבתקופה הזו של שנה וחצי, אנחנו מדברים על שנת 75. מ-75 עד 76, כן. 75 עד 76, ואתה מספר על מסיבות, על חיי חברה. כן. בואו קצת תספר לנו על התקופה הזאת. בסדר. אני אספר לכם קצת על חיי החברה והתקופה הזאת של, תקופת העושר שלי. זו הייתה תקופה של תגליות. בהתחלה היה בגן עצמאות, אחר כך דרך חברים. נוצרו כל מיני חוגים, היינו מתאספים בבית פרטי, והיו הולכות בדיחות, סיפורים, חוויות, כל מיני התקלויות עם המשטרה שהפכו לבדיחה, כל מיני אהבות נכזבות, כל מיני בדיחות גסות, ואחר כך היו גם מסיבות, היו מין דיסקוטקים כאלה שהיו מופיעים ונעלמים בן לילה. ליד רחוב אסתר המלכה היה איזה חדר ששכרו ושם שמו 2 רמקולים, מערכת סטריאו. מישהו ישב בכניסה עם קופת פח כזו ואסף 5 לירות, אני לא יודע מה שזה היה אז, 10 לירות. מי ארגן את המסיבות האלה? אני לא יודע מי ארגן אותם. והיו כל מיני רקדנים ורוקדים את הריקוד במפ הזה שבו היו מתנגשים מותן אל מותן, זו הייתה האופנה אז. היו גם, אפילו היו את המופע חשפנות של אחד שעבר טרנסג'נדר, שאז לא קראו לזה כך אפילו. נסע לאיזה ארץ אירופית והיה מראה את ההצלחה שלו, והיה שמח, אין מה לדבר. והייתה גם התרגשות של המחתרת הזאת, והיינו כל מיני רמזים. הייתי עומד בתחנה ומישהו היה שואל אותי שאלה ומעביר לי עט עם פתק של מספר הטלפון שלו, והיינו נפגשים. זו הייתה הרגשה של שייכות למין מחתרת, אבל של מחתרת עליזה, ממש עליזה. זה היה שמח מאוד. בעיקר המפגשים בבית, היו מין מוצא כזה בבתים פרטיים. בעיקר אצל המקימים של האגודה, הייתה הרגשה של חופש, פתאום אפשר לשבת ולדבר. אני זוכר פעם ראשונה שישבתי עם עוד חייל ושוחחתי, לאור מלא, בסלון של מישהו, זו הייתה התרגשות גדולה עבורי. שזה לא חשוך, לא צריך להסתיר שום דבר, אפשר להיות במדים, גם הוא היה במדים, ודיברנו חופשי, זו הייתה הרגשה נהדרת. במדים וכיפה. כן, בכיפה גם. הייתי במדים וכיפה, כן. סליחה רגע, אתה יכול קצת למקסם בבקשה שמאלה? כן. בעצם גם השנה, בשנת 75 זה גם השנה שהאגודה הוקמה. כן. ואני מבין שהיה קשר בין חיי החברה בתל אביב לבין הקמת האגודה, גם מבחינה אישית וגם מבחינת האווירה. אתה יכול קצת, שמעת על זה? היית בקשר עם המקימים? כן. אני הייתי בקשר עם מקימי האגודה, פשוט משום שנפגשתי באחד האנשים המרכזיים שם שהיו, זה היה אשר מעיין, הוא היה מין אבן שואבת לאנשים, תמיד היה מוקף אנשים. לא הלכתי לישיבות מיוחדות של האגודה, אבל הלכתי לאירועים שהאגודה ארגנה. למשל היה ערב של ענייני בריאות, על מחלות מין. איידס עוד לא היה קיים, אבל מחלות רגילות, מחלות מין אחרות. איך להיזהר מפניהם עם רופא. ערב אחר היה עם ערב של תזונה, איך הוא קרא לזה? דיאטן. הוא היה איש מפורסם, התפרסם באגודה אחת, תיאו מיינדס. הוא נתן הרצאה על איך אדם בודד יכול לחיות לבדו בבית ולנהל את משק המזון שלו, מה להקפיא ואיך לבשל. היה נחמד לשמוע את זה. ואחר כך היו גם, ארגנו גם מסיבות, אבל אני לא זוכר את הפרטים, אבל היו מסיבות בבתים פרטיים. אומרים שאחד המארגנים הגדולים של מסיבות בתקופה היה יעקב פזי? כן. אני הכרתי את יעקב פזי, שכולם קראו לו וספה, וזה התחיל ככה. אשר מעיין אמר שאני אינטלקטואל, ולכן אני צריך... לא, זה התחיל אחרת. אשר מעיין אמר שאני צריך להכיר את פזי גם כן. ואז באתי למפגש עם פזי ועוד כמה אנשים, באמת עם אותו חייל, ופזי אומר לי, לא, אתה אינטלקטואל מדי בשבילי. אני צריך שתכיר את הקרוב שלי, בן דודי, תיאו. אז הכרתי את תיאו וישבתי אצלו בבית, שמענו מוזיקה קלאסית, והוא הפגין את היכולת הקולינרית שלו, הוא בישל כמה דברים. ואז גם הכרתי את אבי אנגל, שהיה פעיל מאוד, והיו גם אחרים,
הכרתי גם את, קראו לו סוון או סיוון מלכיאור, וראיתי אותו מדי פעם, לא התיידדתי איתו, אבל עם השניים, עם האחרים שכן התיידדתי, עם אשר מעיין ודאי הייתי ידיד טוב, אני שומר על קשר עד היום, הוא גר בניו יורק, ועם אבי אנגל אני שומר קשר כל פעם שאני בארץ, אם הוא בארץ אני רואה אותו פה, ואם אני נוסע לאזור מגוריו בארצות הברית, אני נפגש איתו שם. נעשיתי חבר באגודה, אפילו שילמתי דמי חבר וקיבלתי מין כרטיס כזה, זה מודפס ביד. יכול לחדש אותו. ונדמה לי שיש לי אפילו איזו סדרה של שנה, שנתיים שהייתי חבר באגודה. יש לי את הכרטיסי חבר. מאוד מצא חן בעיניי שגם בארץ נלחמים לזכויות, אבל הייתי מוגבל. כשיצאתי מהארון אל הוריי, עשיתי הסכם איתם. קודם כל הרגשתי אחריות כלפיהם, הרגשתי שעכשיו הם בארון ואני צריך להיענות לדרישות, לבעיות שלהם, והרגשתי אחריות כלפיהם ולא חשפתי את עצמי בציבור. אז לא יכולתי להפוך לפעיל באגודה, והייתי פשוט חבר באגודה אבל לא פעיל בה. ואז הגיע הזמן שנכנסת לקבע. כן. ואז השירות החובה הסתיים והתחלתי לחשוש, במיוחד שהייתי מהנדס אווירונאוטי, נושאים רגישים. נכנסתי לקבע, קיבלתי את הנקודות, אז היו נקודות לקנייה בשקם, אני לא יודע אם זה קיים היום, החלפתי ממדים רגילים למדי דקרון, הרגשתי טוב מאוד והתחלתי את הקבע שלי, קיבלתי משכורת ראשונה. ואז הגיע, יום אחד אני חוזר מסוף שבוע בבית לבסיס בתל אביב, ואומרים לי שאני, הש"גלית שואלת אותי למה אני משתחרר. אמרתי, אני לא משתחרר. אבל הבנתי מיד מה קרה. מפקד הבסיס קרא לי ושואל, מה קרה? שדדת את הבנק? הצטרפת למפלגה קומוניסטית? אמרתי, לא זה ולא זה, אבל אני לא רוצה לדבר איתך על זה. ואז יצאתי מהבסיס שלי והגעתי לבסיס שבו נמצא מפקד חיל האוויר. הוא לא היה במשרד, אז דיברתי עם סגן שלו. אז הייתי מאוד נסער, ואמרתי לו שזה לא בסדר איך שהם עושים את זה. הם היו צריכים להודיע לי מראש, הייתי מתכונן. אמרו לי שאני חייב להשתחרר בו ביום, באותו יום. אני צריך ללכת לתל השומר ולמסור מדים ולהשתחרר. החוזה מופר. כשהיית בשירות סדיר, בבסיס ששירתת, בצבא עצמו, לא ידעו על זה שאתה הומו? כשהייתי בבסיס, בצבא סדיר, לא ידעו בכלל שאני הומו. אולי מישהו שער, כשראו שאני אולי לא נמשך כל כך אל בנות, אבל דווקא הייתי מתבדח ומשחק עם הסרטטות, כל מיני בדיחות, חיבוקים. הייתי גם דתי, אז היה לי את המחסה הזה. לא ציפו ממני שאני אהיה יותר צנוע מבחינת גישה אל בנות. אז אולי זה היה כיסוי כזה, אבל לא היה שום חשד, לא שמעתי מאף אחד ולא היו שום רמזים. היציאה שלך מהארון בצבא הייתה בעצם מול שלטונות ביטחון שדה ותו לא. כן, היציאה שלי היציאה שלי מהארון בצבא הייתה מול ביטחון שדה וגם מול קב"ן, כי רציתי טיפול. אבל זהו. זהו. ואז הגיע אותו יום, אתה אומר, בסגן מפקד חיל האוויר, וזהו לא... לא, מה שכן הוא עשה, הוא היה מסוגל... הייתה לו אפשרות להרים טלפון לשלישות ולומר לדחות את זה בחודש. אבל כבר לא הייתי רצוי בבסיס, כי התחילו שמועות, לא ידעו מה הסיבה. והתחלתי לטפל בהתנגדות לזה. ביקשתי רעיונות, לערער על זה, אבל הבטחתי להורים שאני לא אצא לאמצעי התקשורת ושאני לא אחשף. ובאמת, הרעיונות בהתחלה שביקשתי היו בדרג גבוה, ולאט לאט הדרג הורד, ובסוף נפגשתי עם, נדמה לי שהיה רב סרן או אלוף משנה, משהו כזה. והוא פשוט הקריא מחדש את הכללים, הוא אומר גם מישהו מתחת ל1.70 לא יכול להיות נהג, ולכן אתה איש כמוך, אף אחד מהם לא יעז לומר את המילה הומוסקסואל.
איש כמוך לא יכול להיות בצבא קבע. ואפילו לא להיות בעל דרגת קצונה. אמרו אבל מכיוון שהייתי כבר קצין, הוא אומר, אז מה, לא ניקח ממך את הדרגה, אבל בקבע אתה לא יכול להמשיך. אמרתי שאני נחרד, לא מסכים, עצם העובדה שלא נותנים לי להמשיך, וגם הסגנון שבו מפסיקים את השירות שלי, בלי להודיע מראש, בלי עזרה, בלי שאני אוכל להתכונן להמשך החיים מחוץ לצבא. אבל זה לא עזר, ואז הגיע תאריך השחרור בערך חודש אחרי אותו יום נורא, התחלתי לחפש חיים חדשים. הגשתי בקשות עבודה, והגשתי גם בקשות לאוניברסיטאות בעולם לעשות תואר שני. ומצאתי עבודה, עבדתי בהתפלת מי ים, שזה לא השטח שלי, השטח שלי הוא אווירונאוטיקה. ובינתיים גם קיבלתי תשובות מאוניברסיטאות שונות, ותשובה חיובית מקנדה, והיה לי נוח לנסוע לקנדה, וזה מה שעשיתי. ניסית להתקבל למקומות עבודה נוספים שקשורים לתעשייה הביטחונית בישראל לפני שעזבת? לפני שעזבתי לא, אבל בערך 10 שנים, או לא זוכר כמה, אחרי שעזבתי את הארץ והייתי בקנדה, פנו אליי, רצו להחזיר אקדמאים ארצה, אז פנו אליי מרפאל, רשות פיתוח אמצעי לחימה, ושאלו אם אני רוצה, מכיוון שאני מהנדס אווירונאוטי, אם אני רוצה לעבוד אצלם, ואז אמרתי למראיין, עוד בטלפון, שנראה שיד ימין לא יודעת מה יד שמאל עושה, אבקש ממך לבדוק, אמרתי לו, אבקש ממך לבדוק את נסיבות השחרור שלי, ואז לא שמעתי ממנו יותר. והיו גם דברים אחרים, למשל להיות איש אבטחה של אל על. כל הסטודנטים הישראלים שלמדו איתי בקנדה קיבלו מיד עבודה, ואצלי כל פעם שהגשתי בקשה ועשיתי קלירנס ביטחוני, הבקשה נעלמה. פשוט לא מצאנו וזה. אז ניסיתי כמה פעמים ואז הבנתי שהם בודקים בארץ ולכן לא יכולים להעסיק אותי כאיש ביטחון של אל על. האם בכל התקופה הזו שניסית להתקבל גם עם השחרור מהצבא וגם אחר כך, האם פנית על איזשהו סיוע, אגודה או מהקהילה בכלל? שוחחתי שיחות פרטיות, עם עורך דין דן יקיר למשל, אבל לא היה בכוונתי לצאת ממש למלחמה נגד. לא רציתי לשים את החיים שלי במצב המתן, המשכתי ללמוד, הצלחתי, מצאתי קריירה, מצאתי בן זוג, הכרתי בן זוג, אמרתי אני לא אבזבז עוד אנרגיה למען זכויות גייז, אני צריך גם לטפל בעצמי. מה שכן עשיתי, כל פעם שראיתי איזה מאמר השמצה בעיתונות ישראלית, הייתי כותב למערכת, ופרסמו את המכתבים שלי. פעם גם ראיינו אותי מטעם ידיעות אחרונות, והכותרת הייתה, אמרו לו, לך להצטיין במקום אחר. כלומר, המשחק מילים. ואז סיפרו את הסיפור שלי ביחד עם סיפור של שוטרת שנמצאה כלסבית ופוטרה מהמשטרה. במאמר הזה היה גם הסיפור שלי וגם הסיפור שלה. אתה זוכר מתי הרעיון הזה פורסם? אני חושב בערך בשנת 85. יש לי המאמר מודפס, אני יכול לברר, בקנדה, אני יכול למצוא אותו. אני יכול לשלוח בהזדמנות. כן. וגם כשבאו כל מיני סלברטאים להתגורר בקנדה, למשל דניאל פאר, אני לא יודע אם אתה זוכר מי הוא, אז כתבתי אליו שאני, מנסיבות היציאה שלי מהארץ. אני לא זוכר למה בדיוק, מה היה הטריגר לזה. ופעם גם בא איש לשגרירות, לקונסוליה הישראלית במונטריאול, הגיע גם איש שרצה שוב להחזיר ישראלים, אז אמרתי לו, כל עוד יש חוקים הומופובים, אולי השתמשתי עוד במילה הזאת, אבל משהו כזה, כל עוד יש חוקים כאלה בארץ אני לא יכול ולא רוצה לחזור. והוא היה די נדהם. פעם אחרת, יש תחנת רדיו במונטריאול, אז גרתי במונטריאול, שמשדרת בשפות שונות ויש איזה שעה, שעתיים בעברית.
אז ראיינו אותי שם באולפן על נסיבות העזיבה שלי את הארץ. ואנשים טלפנו ולעגו לי, ישראלים שגרים במונטריאול. והיו כאלה שתמכו. אז אלה היו המאבקים שלי. לפעמים הצטרפתי, שכחתי כמובן מכל הסיפור את יונתן דנילוביץ', שגם איתו שמרתי על קשר. וכשהייתי מבקר בארץ, אז הייתי לפעמים מצטרף אליו להרצאות שלו. פעם אפילו יצא לי לדבר בפני מורות שלמדו באיזשהו סמינר שקשור לאוניברסיטה בתל אביב, סמינר מורות, אני לא זוכר איזה. אז יצא לי אפילו, הוא הרצה ואני השתתפתי ועניתי על שאלות. זה היה מאבק. באחד הביקורים שלך בארץ? כן, באחד הביקורים בארץ. אז מרחוק עשיתי מין מחוות או אפילו מעשים שאני רואה אותם כעזרה לשחרור. ואת בוודאי שמעת שם את הסיפור של עוזי אבן כן. בעצם הפתרון של הדילמה הזאת. נכון, שמעתי את הסיפור של עוזי אבן ואחר כך נפגשתי איתו והחלפנו חוויות. וגם פגשתי אותו שוב כשיצא לאור ספר של תהילה, או ספר שמספר את הסיפור של תהילה, של יחסי בנים והורים. אז פגשתי אותו אז, משום שגם בן הזוג שלו, או לא, הבן המאומץ הזה כתב שם פרק, וגם אני כתבתי פרק שם. אוקיי. נחזור קצת אחורה, לאורך כל השנים האלה בעצם יש לך איזשהו מאבק מול הצבא, אבל מצד אחר גם יש איזשהו קו שקשור בפן הדתי שלך. היום אתה בלי כיפה, זאת אומרת עברת איזושהי כברת דרך בנושא הזה וגם ביחסים שלך מול הממסד הרבני. כן. היחס שלי מבחינה דתית אל ההומוסקסואליות הוא עבר אבולוציה. קודם כל הייתי דתי וידעתי שזה חטא וזה אסור. והעניין הוא שהאמונה שלי בדת אף פעם לא הייתה חזקה מאוד. למרות שגדלתי בבית דתי, היו לי תמיד ספקות. ולכן כשבנוסף לכך שהאמונה שלי בדת לא הייתה כל כך חזקה, הדת גם סתרה את אורח חיי, וגם החלטתי לנסוע לחוץ לארץ וללמוד, החלטתי פשוט לעזוב את הדת, לחתוך חד וחלק ולעזוב את הדת. פשוט הורדתי את הכיפה יום אחד, אולי ביום שבו טסתי לקנדה ללמוד, ונסעתי לשם ופשוט הפסקתי לקיים שום מצווה של הדת. אני לא יכול לומר שזה לא השפיע עליי רגשית. אני כל פעם שאכלתי במסעדה לא כשרה, אז עד היום בעצם. אז המחשבה עולה, ואני צריך לשכנע את עצמי שזה בסדר. ומבחינת ההומוסקסואליות, אני כבר לא חושב במודע שזה אסור או שזה מעשה שלילי. אולי אי שם בתת ההכרה יש איזושהי רגשות אשמה. אבל כרגע אין קונפליקט, אבל זה עבר אבולוציה, זה היה הדרגתי. מה שכן, בקנדה הצטרפתי לקבוצה של הומואים דתיים. ושם, אבל בצפון אמריקה הדתיות מתבטאת בצורה אחרת, יש הרבה יותר חופש לפרש את הדת, כל מיני רפורמים או איזשהו פירוש אישי של הדת. כל אחד עושה מה שהוא רוצה בעצם. אז היה קל מאוד לבוא לערב שבת שמדליקים בו נרות ושרים שלום עליכם ועושים קידוש על היין, ואחר כך יש איזו הרצאה קטנה, ואחר כך כולם יוצאים בחבורות קטנות לכל הברים שם של הגייז במונטריאול. אז השילוב היה קל מאוד שם. כל פעם שבאתי ארצה, אז ההפרדה הייתה מוחלטת. החברים שלי מהישיבה, לא שוחחתי איתם על זה אף פעם. עד היום? עד היום, כלומר, החברים שלי בישיבה, אבל עצמם גם עברו אבולוציה, כי הם נחשפו לתקשורת בארץ, אז הם הגיעו תוך זמן קצר למסקנה שבעצם דוד לא התחתן ולא רואים אותו אף פעם בגלל שהוא הומוסקסואל. ואז הרגשתי חופשי לדבר עם כמה מהם, אבל
לא אמרתי להם אני הומו, פשוט אמרתי אנחנו, על בן הזוג שלי, דיברתי בלשון רבים, ואפילו אל בית של אחד מהם הבאתי את בן זוגי, והוא התקבל בשמחה, ובביקור הזה הם אפילו הזמינו אותנו לערב שמחת תורה, לארוחת חג. לא יצא שלא הגענו, אבל אין לי שום בעיה, אני הולך לשכונה, לקריית שמואל, שבה גדלתי, וכולם מקבלים אותי בשמחה ובכבוד. אני לא זוכר איך הגעתי לזה. אבל היה לך איזשהו מהלך עם הרב של המשפחה? כן. כל פעם שאני הולך לבית כנסת, כל פעם שאני בא לשכונת מולדתי. ואני אוהב את בית הכנסת משום שאני אוהב את השירים ואת האווירה, נוסטלגיה. וכל פעם שהלכתי לבית הכנסת, הרב היה נותן לי מין שלום עליכם גדול כזה, והוא בדרך כלל הוא מסיים, ויהי רצון שבשנה הבאה תחזור ארצה עם אשתך, עם אישה. וככה הוא תמיד היה אומר, לפעמים בנוכחות חברים שלי מילדות. זה היה קצת מביך, אבל אמרתי לו תודה רבה, אמן וכל זה. אבל כשאימי נפטרה לפני 14 שנה, הוא בא לשבעה כמובן, ושוב אמר את הברכה הזאת בנוכחות אבי. אבי כבר כאב מאוד על אובדן אשתו, האמא שלי, ונוסף לזה גם להכניס גם את השאלה הזאת, אז חרה לי על זה שהוא כל הזמן מטריד אותי. אני ידעתי שהכוונות שלו טובות, אז פשוט התיישבתי, כתבתי לו מכתב. במכתב סיפרתי לו את קורות חיי כהומוסקסואל, איך שנאבקתי עם זה בילדות, ואיך שנאבקתי עם זה בצבא, וכמה קשה היה לי לשמוע אותו מאחל כל הזמן את הדברים האלה, במיוחד בנוכחות אבי, ופשוט יצאתי מהארון אל הרב הזה. והמשכתי לבוא ארצה לביקורים, והוא התעלם מהמכתב במשך כמה שנים טובות. עד שפעם אחת עשיתי לו מערב בכניסה לסוכה של בית הכנסת, הוא חזר לבדו, הוא הגיע לבדו, ואז שאלתי אותו, כבוד הרב, האם הרב קיבל את המכתב שלי לפני 5 שנים. באותו רגע הוא לחץ את ידי, והוא גם שם את היד על הכתף, ככה תמיד הוא היה מברך אותי. אז הוא משך את היד מהכתף, והוא השאיר את היד הלחוצה, והוא אומר, אנחנו מאחלים לך, אני מאחל לך שתהיה בריא. אניגמטי. טוב, הבנתי זאת האישה. כן. אז הבנתי שאין לו את הכלים להתמודד עם מצב כזה. הוא לא יודע מה עושים. וזהו, ומאז הוא נחמד מאוד אליי עד היום. ואני ראיתי את הפרק הזה כסגור. בן זוגי כעס מאוד, אומר רב, חשבתי שרב הוא מנהיג קהילה, הוא מוביל, הוא יוזם, הוא פותר בעיות רגשיות. אמרתי לו, לא הרב הזה. דיברנו גם קודם על כך ממש בשנה, שנתיים האחרונות, יש איזשהו שינוי בקהילה דתית ציונית, כיפות סרוגות, ושאתה באיזשהו קשר איתם. אתה יכול קצת לספר על זה? בשנתיים 3 האחרונות שוטטתי בפורומים באינטרנט, ופתאום אני רואה פורום שנקרא הומואים דתיים, לא פחות, פשוט מאוד, הומואים דתיים. אמרתי, מעניין על מה מדברים שם, והצטרפתי לפורום הזה, והתחלתי לכתוב, ופגשתי בצורה וירטואלית אנשים מאוד מעניינים. הפורום התנהלו על רמה גבוהה מבחינה אינטלקטואלית, מבחינה רגשית, ונהניתי לשוחח איתם בפורום. ואז החלטתי לפגוש אותם. אז קודם כל פגשתי אחד בערך בגילי, אדם נחמד מאוד, ואז כתוצאה מזה פגשתי, היה איזה מפגש של הוד, הומואים דתיים. זה היה בחן הירושלמי. הגיעו לשם איזה 70 איש, משהו כזה, מכל הדרגות השונות של דתיות ומגילים שונים. והיה מעניין מאוד, הרגשתי, אני בלי כיפה כבר, והם עדיין עם כיפה, יש כאלה אפילו עם הלבושים שחורים שבאו. נדהמתי. וזה נותן לי הרגשה, יש לי הרגשה מין של מגשר כזה. אני מספר להם על עצמי, אני מתמצא בכל המצוות והאמרות מתוך משנה ותלמוד, ואני יכול לדבר בשפה שלהם.
ונעים לי איתם. בביקור אחר שלי בארץ הקרינו את הסרט יוסי וג'אגר לחבורה הזאת של הוד. אני לא יודע אם זה היה של הוד, בכל אופן חבורה של הומואים דתיים. פה בתל אביב הקרינו את זה, ושוב באו ודיברנו עם במאי של הסרט, והבעתי את דעתי אז שההומואים הדתיים בארץ מפגרים בערך ב-20 שנה אחרי ההומואים החילוניים. מה שקורה עכשיו, אני מזהה את הצעדים האלה שראיתי לפני 20 שנה אצל ההומואים החילוניים. ואולי באמת הם יגיעו גם למצב שהם יהיו משוחררים, ירגישו משוחררים כמו ההומואים החילוניים. הייתה לי גם התכתבות עם הרב אבינר. בזמנו הוא כתב, ציטטו אותו שהוא אמר שצריך ללעוג להומואים כדי להמריץ אותם בצורה כזאת, בתור תמריץ כזה, כדי שהם יטפלו בעצמם. אז כתבתי לו צאן מרעיתך, כתבתי, עלול לפרש בצורה לא נכונה את מה שאתה אומר, לא רק ללעוג, אולי גם להרביץ להם קצת, אולי אפילו להרוג אותם. מספיק שימצא אחד שיפרש את זה לא נכון. אמרתי, אתה צריך להיזהר בלשונך, אתה מנהיג. דיברתי אליו יפה, בגוף שלישי, הרב הוא מנהיג, והרב... כתבתי אליו, הוא ענה לי חזרה, צירפתי אליו עותק של המכתב שכתבתי לרב השכונה שלי, והוא, עיקר הדאגה שלו הייתה שאני עזבתי את הדת ועזבתי את הארץ. לדעתו הייתי צריך להישאר בארץ ולהישאר דתי ולהתמודד עם זה. אז יפה, אולי השגתי הישג זה שהוא לא אמר לי שאני צריך לנסות להמיר את הנטייה שלי מהומוסקסואליות להטרוסקסואלית. אבל אז הייתה התכתבות קצרה כזאת. אז גם זה היה הקשר שלי לאיש דת. ננסה להיזכר אם היה עוד משהו. לא, זהו. היום יש לך איזשהו קשר עם הקהילה בארץ? חוץ מהיכרויות אישיות? אני לפעמים מבקר בגן מאיר, מראה בגאווה לבן זוג שלי, תראה איזה גיי ליבריישן יש בארץ. אני קורא בפורומים ואני לפעמים מגיע לאירועים, אבל זה לא משהו סביר. אוקיי. ככה לקראת סיום שני דברים א', אני תנסה ככה להיזכר, יש איזשהו סיפור אישי. דיברת בזמנו למשל על תקריות עם המשטרה שהפכו להיות בדיחה. מהשנים האלה, אם אתה יכול להיזכר באיזשהו סיפור, איזו אנקדוטה שהיית רוצה לשתף. לחשוב. מה עדיין לא סיפרתי? אין לי כרגע, לא עולה בדעתי, בטח אחרי שתלכו אני אזכר. עוד שאלה שככה אני שואל לרוחב, למרות שלא היית חבר באגודה, אלא רק הכרת אותה, היית חבר אבל לא פעיל בוועד או משהו כזה. מהי האגודה בשבילך? האגודה בשבילי היא סמל השחרור של הומוסקסואלים בארץ. לדעתי בלעדיה זה לא היה קורה, והיא לדעתי עמוד התווך של גיי ליבריישן, של זכויות להומוסקסואלים. תודה. שוב, יש לנו כמה דקות, אז ככה אתה יכול ככה להתרווח, ולמרות שאתה גם ממהר, אבל בכל זאת, אם יש משהו שככה עולה על דעתך בצורה לא מסודרת, שוב, אנחנו סיימנו, אבל פתאום אם... אני זוכר שבבני עקיבא כשהייתי, היו כל מיני טקסי, איך קוראים לזה? initiation rites, טקס שמתחיל, כדי טקס חניכה. ואז הסתובבנו בדיונות חול של הקריות, שם במפרץ חיפה, בקריות. היה שם אפילו מבצר ישן עוד מימי האנגלים שעמד, וזה היה המקום שבו היינו עושים כל מיני טקסים מוזרים כאלה, וטקס חניכה עם לפידים וכל מיני שבועות ודברים כאלה. והגענו לשם, והיינו רק הבנים, המדריך והבנים. וחול, ים חם כזה, חמים וחול קריר. והמדריך אומר, בסדר, כולם עליי. ואני בחדווה קופץ עליו,
וכולנו התפתלנו שם בחול, ואני לא יודע מי זה היה, בתוך הבלגן הזה עם החול והזיעה, הילדים וזה, מישהו נשק לי על הלחי. ואני לא יודע, עד היום אני לא יודע מי זה. אוקיי, תודה. בבקשה. בשמחה. נתחיל לפרק את הציון.